ועכשיו לסיפור הבא. אילן בוארון, שליח וולט, היה בדרכו להעביר מגש פיצה ברמת גן. זמן קצר אחרי שאסף את המשלוח, קיבל הודעה ממד"א על אישה שקורעת ללדת בביתה שני רחובות ממיקומו. בוארון, מתנדב מד"א במקצוע, מיד חישב מסלול מחדש ויצא לכיוונה. הפיצה אומנם לא הגיעה ליעדה, אבל התינוק, כן, הגיע בול בזמן. בוקר טוב לך, אילן בוארון. נצטרף אלינו עכשיו. בוקר טוב, תשמע. לא ידעתי שיש שירות כזה בוולט. מסתבר שכן. סתם. גם אני הייתי מופתע וגם המשפחה הייתה נורא נורא מופתעת, אבל ככה יצא. זו פעם ראשונה שאתה מיילד אישה? נכון מאוד. אני מתנדב מזה 7 שנים במד"א. לא יצא לי לילד בחיים, אפילו לא דבר קרוב לזה. זה הכשרה שאתה מקבל במד"א? אז זהו, עשיתי השתלמות בגיל 15-16, איך מילדים, סוג של העשרה כזאת. וזכרת. וזכרתי, בטח. בסופו של דבר, אני עושה את זה ביום-יום, אני חוזר על החומר, מלמדים אותנו, מזכירים לנו, עושים לנו רענונים, ובסוף זה ישתלם. בן או בת? את זה נשאיר למשפחה. אתה בקשר עם ההורים? את האמת שלא, הם ביקשו ממש להתייחד עם התינוק החדש וישמור את כל הפרטיות. כן, תגיד, הלקוחות כעסו שלא קיבלו את הפיצה? זהו, שאין לי מושג, אבל אני מאמין שאם אני הייתי מקבל הודעה, השליח שלכם יתעכב או לא יגיע, הוא מיילד אישה, הייתי אומר להם, הכל טוב, תביאו לו את הפיצה, וזה מה שקרה באמת. כן. והייתי מבין לגמרי. איך ממשיכים יום כזה אחרי אירוע כזה דרמטי, מאושר? אז... לצערי, נחשפתי להמון דברים במסגרת ההתנדבות, ואתה נכנס לסוג של מוד של איש צוות. סיימתי את האירוע והמשכתי לעבוד. ברור, חיים ממשיכים. כן. אילן בוארון, שליח וולט, בדרך לעוד לקוח מרוצה. תודה רבה שאתה מייצר לנו הבוקר גם חדשות כאלה שמחזירות לנו קצת סומק ללחיים. תודה רבה שיהיה לך שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה. כן.